אלי, בואו נעשה קצת סדר. ארבעה נתפסו, החקירה בעיצומה. נדמה לי שבכל גזרה יש איזושהי חקירה, גם בתוך שב"ס, גם במשטרה, גם בשבק, וגם כמובן המרדף אחרי השניים הנוספים. תראה, אני לא יודע כמה יש חקירה בתוך שב"ס. כרגע אנחנו שומעים בעיקר כל מיני הכנות שהם מבצעים לבדוק שאין מחילות, מנהרות שכאלה בבתי כלא אחרים. סוג של חקירה אחרי. גם כן, זו. כן. סוג של טראומה שקיבל הארגון ועכשיו מנסה להתאושש. גם חזרו אליו עכשיו ארבעה לקוחות שהיו מחוץ לכלא, ואתמול בעצם בית משפט בנצרת מעריך את מעצרם, והם שוב שם חוזרים אל בתי הכלא, וגם שב"ס צריך לדעת איך עכשיו להתנהג איתם. בכל זאת אירוע שאנחנו עדיין כאילו בהתהוותו, אבל עדיין צריך לטפל בהם ובאסירים האחרים. וכן, לא החקירה, אבל ממשיך המרדף אחרי השניים הנוספים. ושוב פעם, מה שאנחנו שומעים זה בעיקר הערכות, וטבעם של הערכות לא תמיד הם מסתדרות עם המציאות, כמו למשל שהייתה הערכה שהארבעה האלה לא נמצאים בשטח, ובסוף כן תפסו אותם, הייתה הערכה שהם כן מקבלים סיוע, ואז התברר שהם לא קיבלו. יכול להיות שיש פה הטעיה באיזשהו מקום שגם כוחות הביטחון מתאים את הנמלטים, אולי הם סופגים, שומעים, ואז הם אומרים להם, טוב, אנחנו חושבים שאתה בכלל לא פה, אנחנו מחפשים במקומות אחרים. אני לא יודע, אבל תמיד לצד דברים בטח גלויים שאנחנו מפרסמים, אני מניח שרוב רובם של הדברים אנחנו לא יודעים, והם מתקיימים בשטח, עם כל מיני הערכות מצב, עוד פעם, אבל יש הערכות מצב שמדברות על אירוע כזה, והערכת מצב אחרת יכולה לדבר על משהו אחר, אצל כוחות הביטחון, ובגלל שיש פה גם הרבה. מה נכון לעכשיו, אלי? מה נכון לעכשיו לגבי השניים הנותרים? נכון לעכשיו אפשר לומר שהמצוד, עוד פעם, אני לא יודע אם בגלל מידע מודיעיני כזה או אחר, הוא עדיין מתמקד באותם אזורים של החיפושים הקודמים. יש כוחות גדולים של משטרה, ממש, מפקד המחוז הצפוני, שמעון לוי, נמצא בשטח, אני יודע, עם האנשים שלו בכמויות גדולות, גם של מתנדבים, גם של שוטרים, בעצם כל הסדך של סדר כוחות, סליחה, של המחוז הצפוני נמצא בשטח. אמרה בסוף השבוע שכנראה מחבל אחד הצליח לחצות את הגבול ואחד כנראה בארץ. אי אפשר לדעת אם זה נכון עד שלא יתפסו את שניהם, אבל בכל מקרה כרגע המשטרה עדיין מתוחה ממש עם כל הכוחות שלה, בתקווה שאולי ביום יומיים הקרובים זה יסתיים. תגיד, בתוך המשטרה, בקרב הגורמים המקצועיים, היחס לשר בר לב, איזה ציון נותנים לשר הזה? עוד פעם, אתה יכול לשמוע ביקורת גם בתוך המשטרה על השר בר לב, אבל זה לא פעם הראשונה. הייתה ביקורת על השר בר לב גם איך הוא התייחס לאירוע בזמנו שהגיעו שוטרים לפזר חתונה, והמון התנפל עליהם, והוא יצא עם כל מיני הודעות פוליטיות כאלה ואחרות. אז על מה הביקורת עכשיו? גם עכשיו, כאילו, הביקורת במשטרה על פחות דברים מקצועיים, על דברים שכביכול הוא בא ואומר, אבל אתה לא שומע את זה משהו סדור מבחינת המפכ"ל או איזה מריבה מיוחדת שהייתה. פשוט פחות אוהבים את ההתערבות שלו בתאים המקצועיים, כן. מעדיפים שהוא ייתן, אתה יודע, ייתן את הדרך שלו ולא יתערב להם בעבודה עצמה בשטח. אוקיי, אילן לוטן, שאנחנו מסתכלים רגע על עבודת החיפושים, המודיעין, עבד פה לא רע בכלל, הייתי אומר. חד משמעית, במבחן התוצאה, אחרי זמן, 5 ימים זה נחשב זמן קצר לאיתור ולחידת מבוקשים. וארבעה נמצאים אצלנו, אני מאמין ומקווה שתוך זמן קצר גם השניים הנוספים יתפסו. רק מילה בהמשך למה שנאמר פה, חשוב לציין שיחסית זמן קצר לאחר הבריחה, תמונת המודיעין התברר מעבר לכל צל של ספק שאין פה שום ציינות שחיכתה לאסוף אותם או שאמורה לאסוף אותם. היה תכנון מאוד מסודר ומבצע מבריק במרכאות של אותם נמלטים עד פתח המנהרה. משם לא היה אף אחד שידע על הכוונה שלהם לצאת, לאסוף אותם. עכשיו, אבל זה בדיעבד, כי הכוחות הראשונות שדיברו איתנו, אמרו שיתכן ומקבלים סיוע מאזרחים. לא בדיעבד, בערך זמן קצר יחסית, אני יודע את זה בוודאות. אבל אתה לא יודע מה דיברו איתנו התקשורת, אתה יודע מה... אני יודע בוודאות, זמן קצר יחסית לאחר הבריחה שלהם מבית הסוהר, הובהר מעבר לכל צל של ספק שאין פה שום סיינות, לא בדיעבד, בחקירה. אני לא מדבר לפני שהם נמלטו, זה אף אחד לא ידע. לא בזמן החקירה. מרגע שהם יצאו מתוך הבור הזה, זמן קצר לא היה סיוע שם. פעלו עצמאית בשטח. ידענו בוודאות, תוך כדי החיפושים, שאין פה שום סיוע, שום סיינות, שאמור לחבור אליהם, או הם אמורים לתקשר איתו. במידה והיה, מצד אחד זה מקל על המודיעין, כי אתה צריך לדבר עם מישהו, לתאם איתו שיבוא לאסוף אותך. מצד שני, זה גם מקשה. אילן, אתה הופתעת מזה שהציבור הערבי התרחק לגמרי מהסוגיה הזאת, כלומר, לא נתן שום סוג של סיוע, נהפוך הוא. נתן סיוע לכוחות הביטחון שלנו.
לא, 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 לא הופתעתי. לא הופתעתי לחלוטין. צריך להבין שאנחנו מדברים על אזרחי ישראל הערבים כמו בכל מקום. יש את אותו מיעוט, ואני קורא לו מיעוט, גם אם זה אלפים רבים, שהם נותני הטון, בשומר החומות, אותם אלפים שעשו את המהומות וירו ועזו, זה לא כל אזרחי ישראל הערבים. ברצועת עזה זה לא 2 מיליון אנשים שעושים את הבעיה, זה אותו מיעוט, גם אם הוא גדול, שהוא נותן את הטון, והוא מייצר את הנרטיב על אותה אוכלוסייה. זה נכון. זאת אומרת, הרוב נאמנים למדינת ישראל, לחוקיה ולכלליה, והם ראינו את זה רוצים, גם עכשיו. הרוב רוצים לחיות בשקט, להתפרנס בכבוד. כן. זה מה שהרוב רוצים בכל מגזר, בכל מדינה. יוסף, גם אתה היית, נדמה לי, קראתי כמה דברים שפרסמת בסמוך לתפיסתם, לחידתם בנצרת. כן. של הנמלטים. קודם כל, אני מנצרת. אתה מבין, זהו, בגלל זה אני אומר, שאתה אומר, בעצם לא קיבלו שם שום סיוע, אתה אומר, האזרחים זרקו אותם החוצה. אני קודם כל מתחבר מאוד לדברים שנאמרו כאן, כי בסופו של דבר, האמירה הכי נכונה, כל פעם שאנחנו רואים הפגנות כאלה ואחרות, כל פעם שאנחנו רואים אנשים שמדברים בעד המחבלים, בעד אלה ש... בקצוות, אתה אומר. תראו, זה לא כמה עשרות בודדים. מצד שני, יש במדינה הזאת 2 מיליון אזרחים ערבים ישראלים, ואני חושב, גם אפרופו נצרת, צריך לזכור לפני כמה חודשים באסון, בשריפה שהייתה בירושלים, העיר נצרת פתחה את הדלתות שלה וערכה משפחות שהבתים שלהם שהגיעו לא רק, אני אומר, בתי מלון ובכלל גם... בתים של אנשים גם. בתים של אנשים. מה שאני מנסה להגיד כאן הוא בסופו של דבר, אנחנו רואים פעם אחר פעם, יש אולי עשרות בודדים שהשתתפו גם בהפגנה אתמול, קראו לזה הפגנת זעם. כן, על המשטפים, על אלה המרגלים שעזרו למחבלים. אז אולי עשרות בודדים השתתפו, מצד שני עשרות רבים התקשרו למשטרה, והודיעו למשטרה איפה ונתנו להם את המידע. אבל תראה, בכל זאת יש פה מצב מורכב. ראש הממשלה הנחה להבטח או לסייע בהבטחתם של אותם בני משפחה שהיו, לכאורה או לא לכאורה, אני כבר לא יודע איפה האמת עומדת, מאוהבים בדיווח. כן. תראה, יש פה בעיה. כן, יש פה מצד אחד יש פה בעיה, מהצד השני צריך להבין כמה דברים, ואתמול פרסמתי על זה קצת מה שנקרא הפרשנות שלי. ולא פעם ולא פעמיים ראינו את זה גם במבצע שומר החומות, ובעצם השוויתי את זה לשניהם. בזמן שומר החומות, ועדת המעקב הכריזה על שביתה. רוב החברה הערבית לא רצתה לשבות. למעשה, בעלי עסקים רצו ללכת ולפתוח את העסקים שלהם. אבל אליי הגיעו הקלטות ושיחות מקיצוניים שפשוט אימו עליהם ואמרו להם, אתם פותחים את העסק, נשבור לכם את הרגליים, נשרוף לכם את העסק. גם כאן קורה את אותו תהליך, רק בצורה אחרת. לא רק שמשפחות שיעזרו, בכלל אנשים שבאופן כללי רצו לסייע למשטרה, רצו לעזור למשטרה, או גם עזרו למשטרה, הביאו חד וחלק אותם קיצוניים בחברה שלנו. תדברו על זה, תסייעו, תעשו. אנחנו נדאג גם לדבר עליכם וגם לדאוג שאתם לא תצאו בצורה טובה מזה. כן, מיד אילן, אני אתן לך להגיב גם למה שאמר יוסף, אבל אני רוצה את מירב רגע, כשאת מסתכלת על המשטרה, כשאת מסתכלת פה בעצם על ארגון שגם הוא היה חבוט מאוד בשנים האחרונות. היו הרבה מאוד אינטרסים לחוות בו פעם אחר פעם אחר פעם, פתאום את רואה משטרה מאוד יעילה, פתאום נעמדת על הרגליים האחוריות ונלחמת. אז אתה קורא לזה פתאום, אני לא קוראת לזה פתאום, אני יודעת שהמשטרה היא גוף מאוד איכותי, שיודע לעשות את המשימות, ובמאני טיים אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים שכל מי שטען על המפכ"ל שהוא לא היה ממ"ז, אז הוא כן או לא יכול להיות מפכ"ל, אנחנו רואים אותו מוביל ביד רמה מבצע מאוד גדול. ואתה יודע מה, אני גם אהבתי את זה שאתמול בצניעות הוא אמר לאנשים שלו, ובכלל, כן, אנחנו, יש לנו הישגים משמעותיים תוך 5 ימים לשים את הידיים על 4 מתוך 6 שברחו, אבל אנחנו נחגוג בסוף. זאת אומרת, הוא לא בא לכאן לקצור את הפירות ולעשות איזשהו הון תקשורתי על החלק. אבל קרה משהו למשטרה, אני מזכיר לך, רק לפני כמה חודשים, המשטרה חטפה המון ביקורת על ההתנהלות במבצע או בשומר חומות, נכון? או בסמוך למבצע שומר חומות. הייתה פה בעיה עם משטרת ישראל. לא, אבל המשטרה עדיין מקבלת ביקורת על הטיפול בפשיעה בחברה הערבית. בוודאי, לא, עזוב, זה נושא קרדינלי. זה שהייתה הצלחה פה, להפך, זה רק קוראים לתסכול בקרב התושבים הערבים בישראל, שתדעו לכם. אני מקבל המון שיחות שאומרים לי, יוסף, מה קורה פה? אין קשר בין הכמויות שמחפשים כרגע סיירים ומתנדבים. התקציבים ששמו על החיפוש הזה, יכולים לשים אותו גם על החברה הערבית הישראלית. עדיין, צריך להבין. צריך כמויות ולא ראיות, כדי להפליל
חשוד, נאשמים ברצח, אתה צריך ראיות. זה הנראות של העניין, תבינו. אבל לא הכל נראות. זה בדיוק העניין. זה לא הכל נראות, אבל זה גם. בסופו של דבר, אנחנו חיים לא בביטחון. אני בעצמי גם לא חי בביטחון. לא, על העובדות אין חיים, לא חולקים. מה זאת אומרת, אתה חי לא בביטחון? הניצב הערבי, כמאל חכוש, ירו לו על הבית. אפילו עליו, שזה בכלל הכרזת מלחמה מטורפת שפה עושים. ברור לגמרי שמשכה. אבל תסתכל מה קורה. הוא, ג'מאל חכרוש, הוא ערבי, הוא ניצב במשטרה, הוא זה שממונה על הנושא, על האגף סייף, שזה סיכול פשיעה במגזר הערבי, ומי יורה עליו? אני מניחה שלא יהודים ירו לו על הבית, אני מניחה. אז מה זה אומר? זה אומר שאדם, אתה מנסה למגר, זה לא אומר שזה בסדר, גם אנחנו סובלים מהמיעוט הקיצוני, האלים והפושע בתוך החברה שלנו. גם הפעולה שיוצאת מתוך המשטרה אל החברה הערבית כדי למגר את הפשיעה, היא צריכה להיות מלווה בפעילות בתוך החברה הערבית. אבל אני מסכים עם יוסף שבסופו של דבר, מי שצריך לתת פה עכשיו קונטרה לירי המופרך הזה על בית שניצא במשטרה, זה המשטרה, מי שצריך לתת פה את המכה, שהארגונים האלה יבינו. אבל לא רק בגלל זה. שפתחו במלחמה נגד משטרת ישראל. זאת המשטרה, זה לא משהו אחר. קודם כל, בראש ובראשונה על ניצב במשטרה, אבל על כל ירי שהוא נגד אזרחים. לטפל כרגע באירוע הזה, ולהגיד, אוקיי, איך תטפל? מה, תבוא תעצור את כל מי שאתה חושד? לא, אתה תגיע לבית משפט, תשחרר את כולם. בדיוק. יש שני דברים. קודם כל, המשטרה צריכה כמויות גדולות של שוטרים. אין על זה בכלל חולק שחסר להם תקנים בכמויות מטורפות כדי להתמודד עם הבעיה הגדולה בחברה הערבית, ויש. אבל גם, עוד פעם אני רוצה לחזור, גם היית מביא עכשיו את כל הכמויות האלה לאירוע רצח כזה ואחר, זה לא אומר שהיית מביא את הראיות. בית משפט רוצה ראיות, ואני חושב שהבעיה הגדולה היא דווקא כאשר כן תופסים, והענישה על נשיאת נשק ועל כל מיני ירי, בדיוק, שבתי המשפט מקלים. לפני הבעיה הזאת, יש בעיית האימון של הציבור הערבי במשטרה. רגע, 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 מבחינת המעגל של עבדי החצי. אני אתקדם עלה כי השר מחכה. אני מודה לך מרב לפידות שהיית איתנו, דובת משטרת ישראל לשעבר. ניתן להעריך שאחד המחבלים חצה לכיוון ג'נין. יותר משהו בסבירות. זאת הערכה בטון, כמו שאומרים, מודיעין שכבר... יש מקומות מסוימים, אני אומר זאת כך, יש מקומות מסוימים שיש לנו גם אמצעים שבהם ניתן לראות אנשים. אז לפעמים רואים אותם עוברים מנקודה א' לנקודה ב', אז יכול להיות שמישהו ראה באיזשהו אמצעי, אבל אני לא יודע, אני סתם מעריך. והשני, ייתכן שהוא עדיין בשטח מדינת ישראל. אם זה ג'נין, זה אומר שאנחנו נצטרך פעולה רועשת מאוד. אנחנו ראינו מה קרה בחודשים האחרונים. כל כניסה לג'נין לובטה באירועי אש מאוד משמעותיים. מה שבר לב אומר, בכל מחיר נתפוץ אותם. זאת אומרת שתהיה מבצע, כן, יהיה מבצע, ואני אומר לך, תהיה לכל כניסה לג'נין בחודשים האחרונים הייתה באש חיה, כאשר בפעם האחרונה גם היו חמישה הרוגים באותה התקלות, שמיוחס לכמה ארגונים שונים, ובעקבות זה, אם אתה זוכר, היה ירי לעבר שדרות בצהרי היום. אז לכן אנחנו צפויים פה לאירוע משמעותי, במיוחד גם כשאנחנו יודעים שהוא מסתתר, אנחנו יודעים שהוא חמוש, והוא ערוך לקראת כניסה ישראלית. הוא לא מסתתר באחד הכפרים שיותר נוח לשבק וליחידה המבצעית של השבק, יחד עם הימם לסגור מעגל ולהביא אותו בלבד. אני לא חושב שיש בעולם, ואני לא מגזים, ארגון, עם ידע, מיומנות וניסיון באיתור ולחידת מבוקשים, כמו השב"כ, כמובן יחד עם צה"ל ומשטרת ישראל. זה נכון שמבצעית במציאות הנוכחית בג'נין יותר מורכב, סליחה, מודיעינית, זה לא יותר מורכב, גם אם הוא בלב מחנה פליטים ג'נין, יגיעו אליו וזה יהיה מבצע, אני מסכים עם יוסי, חד משמעית, אין מצב שיוותרו עליו, לא היה מבוקש עד היום שוויתרו עליו. אני מקבל את זה שלא מבקש, הוא למעשה אומר, אני לא סומך עליה, והוא, במילים אחרות, הוא... שקול למאמן כדורגל שמקבל גיבוי אחרי הפסד, ואז אתה יודע שעוד שבוע, שבועיים. כן, הוא כנראה מחכה שמישהו אחר יוציא את האלמונים האלה מהאש, שתבוא הוועדה ותגיד, לא תפקדה כמו שצריך. לא תפקדה כמו שצריך, אנחנו לא יודעים מה הוועדה תאמר. אני כן יכול להגיד לך שבתוך השב"ס, אנשים כן מאמינים כרגע בקטי פרי, הם כן אומרים שהיא כן הבן אדם כרגע לעשות עבודה, זה לא אומר משהו על מה שהם יאמרו בעוד חודש, חודשיים. מה אתה מצפה שהם יגידו? זה אנשים שאלה, היא מינתה אותם בעיקר בתקופה האחרונה, הארגון הזה בבעיה מאוד מאוד קשה מקצועית, אנחנו ראינו גם מעורבות פוליטית במינויים, עדויות של קצינים שמשרתים שם, מספרים על זה שצריך קרבה למרכז ליכוד,
יש כאן בעיה באמת עמוקה עם הארגון הזה. הארגון הזה מושחת פוליטית? אני לא יודע אם מושחת פוליטית, תטיל, אבל אני אומר לך, אני מכיר לא מעט קצינים שעברו לשם מהצבא ומתארים ארגון מאוד מאוד בעייתי. צריך פה הפיכה מהיסוד של הארגון הזה. אני חושב שצריך להגיע גנרל מהצבא, בעל שם, או אפילו אתה יודע מה, מהמשטרה, במישור רציני, שיעשה שם את המהפכה. אבל הביאו כבר אנשים ממקומות אחרים, היו כבר, נדמה לי, יעקב גנות הגיע ממשטרה לשבא. הגיעו מהמשטרה, אני חושב שאולי צריך את זה מהצבא. אילן, נותן, אני רוצה לשאול אותך בכלל, אפרופו זה, ואני ראיתי שהשר קצת מתחמק, הוא קרא לזה שמועות. האם ארגונים כמו שב"כ, כשאתה היית חלק ממנו, משטרה, שב"ס וכדומה, אפשר להשחית אותם עד כדי כך לאורך שנים באמצעות מינויים פוליטיים של אנשים לא מתאימים? האם זה אפשרי בכלל? אני מכיר את הארגון שגדלתי בו והייתי בו מעל 25 שנה. שב"כ, התשובה היא כנראה לא. חד משמעית לא. שב"ס? שזה לא ארגון שזר לך לגמרי. לא יודע. אתה מחייך. תמיד אני מחייך. אתה מעדיף לא לענות, אני רואה. לא, לא יודע מה זה... תראה, ברור שבסופו של דבר יש בכל הארגונים האלה... מינויים מקורבים. כן, מקורבים מקורבים, ומי שעשר בצורה... בצבא קצת קשה, בשב"כ... בוא נגיד, הם עשו אפגרייד, השב"ס, אם אתם זוכרים, אחרי בריחתו של בני סלע, שדווקא ברח למשטרה, אז יחידת תחשון של הליוויים הפכה להיות יחידת דגל, ואתה רואה את הכמויות של הלוחמים שיש שם, גם התנאים, אם אני לא טועה, בשכר שם מאוד עלו, אפשר לגייס, אבל... מה שאני כן שומע, שזה בתשתיות, שזה החלק החשוב בשביל. זה לא רק בתשתיות, שמעתם את העדויות של הסוהרים. אני, מאז שכל הסיפור הזה התפוצץ, ומפרסם אותו אצלי ברשתות חברתיות, אני מקבל, אני לא מגזים, עשרות של סוהרים, או שמכהנים כרגע, או שהיו לשעבר, וצריך פשוט לשמוע את העדויות שלהם, מה שקורה בבתי הכלא, במיוחד הביטחוניים, זה פשוט ביזיון. אני, יש לי כאן עדויות. באיזה רמה? זה כבר קשור למדיניות מעל השב"ס. תראו, המדיניות הזו, או המפקדים והקצינים... באיזה רמה, יוסף? למה אתה מתכוון שזה ביזיון? זה ביזיון בתשתיות, זה ביזיון בהתנהלות? ביזיון בתשתיות. בחוסר השליטה, במה? ביזיון בתשתיות. אמרת את כולם בעצם. אני אומר לך, סיפורים מצמרי שיער, אני לא אמרתי שאני קורא את הדברים. אני יכול לבקש מהם, כן, והאמת שהיו שניים שאפילו היו מעניינים, יכולים להתראיין. אני אחרי זה אדאג לקשר. אתה תגשר בינינו. אני אומר לכם, הסיפורים שתשמעו כאן זה פשוט מדהים לראות מי בעלי השליטה באותם בתי כלא, ומה הבעיות הקשות בתשתית בתי כלא הביטחוניים. אגב, אני רוצה לומר משהו לגבי הזירה בכלל. הזירה, יש כמה זירות? הזירה, תראה. תגדיר אותה. כן, אני רוצה להסתכל גם על היוש וגם על עזה. לא הצליחו כאן, לא ג'יהאד איסלאמי וגם לא חמאס, לא הצליחו להבעיר את שטחי היוש. הם ניסו ביום שישי, היו כמה אירועים חריגים, קודם כל במספר המוקדים, היו הרבה מאוד מוקדים. מה שהטריד אותי זה היה שימוש בנשק חם, גם בג'למה וגם באזור חברון, ובירי. זה היה שונה זה היה שונה, כן, ואנחנו רואים עלייה בשימוש בנשק חם בימים האחרונים. וגם בעזה, בזהירות, אנחנו רואים רקטה אחת ועוד פעם עוד רקטה ושתיהן... הייתה תגובה לזה, נכון? כן, היו תגובות לרקטות האלה. הייתה תגובה רצינית או... לא, אותה תגובה של... תראו, ישראל, דרג מדיני, נפתלי בנט ובני גנץ רוצים ללכת להסדרה, אני הייתי אומר אפילו בכל מחיר, הם מאמרים על ההסדרה בדיוק כמו שנפתלי בנט הלך על החיסונים. הוא לוקח את הסיכון, אומר, אני הולך על ההסדרה. אז אין פה הבדל בין נתניהו לבין בנט בעניין הזה. בין נתניהו לבין בנט אין ממש... לא, הם רוצים הסדרה, רק... שניהם רוצים הסדרה. לא קש, אלא בכתיס... לא רק זה, לא רק זה. נפתלי בנט עושה את זה אחרי אימות, ורץ במהירות להסדרה הזו, ורץ, מה שנקרא, all out על הסיפור הזה. ועכשיו צריך לראות את הצד השני. מה שכן מעניין זה הסיפור של הכסף הקטרי, אם הוא יגיע... לפקידי החמאס. אם הוא לא מגיע לפקידי החמאס כמו שהם רצו, שזה... שמי שתוקע את זה אבו מאזן כרגע. נכון. אני צוחק כי זה יגיע. אוקיי. ברגע שהכסף הזה נכנס לעזה, זה יגיע. תראה, חלק מהכסף נכנס, הכסף הזה לא נכנס. כן, לא, זה כנראה שברגע שהכסף נכנס, זה יגיע לחמאס. לאזרחים ולתשתיות. הכסף, 10 מיליון שאמורים להגיע לפקידים, עדיין לא הגיעו. זה עלול כן להיות, להביא טריגר לאימות. אילן לוטן, שמדברים פה על הסדרה כל הזמן, וכל הזמן שמענו, כל אחד הייתה לו פה תוכנית, אחד רצה לחסל את הנייה ב-48 שעות, השני הבטיח לחסל את חמאס, כל אחד בא, ואז הוא התיישב על הכיסא, ופתאום אמר, טוב, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. האם המסלול הזה של הסדרה מול חמאס, לאורך זמן אולי אפילו, זה המסלול הנכון? קודם כל יש פתגם יפה בערבית שאומר, על מילים אין מכס.
לדבר כמה שאתה רוצה, גם לא מע"מ, גם לא, אני לא יודע איזה עוד מיסים יש. אז לדבר אפשר בעיקר אם אתה פוליטיקאי. תראה, כל הסיפור של רצועת עזה, אז קודם כל להערכתי, אנחנו 4 חודשים אחרי שומר החומות, חמאס אין לו כרגע עניין במערכה, אני לא בטוח שגם יש לו את היכולת שהוא הגיע לחידוש התעצמות, זאת אומרת לעמוד במערכה כפי שהוא רואה אותה מול ישראל. מניסיון העבר, לא מעט סבבים מול רצועת עזה החלו במבחן הטעות, שאף אחד לא התכוון אליהם. טיל שיורה הג'יהאד האסלאמי עכשיו להזדהות עם המחבלים הנמלטים, פגע חלילה בבית, בגן ילדים, ואנחנו בסרט אחר לגמרי. כל עוד זה טפטוף שכיפת ברזל מיירטת, שאנחנו תוקפים יעדים ללא פגיעות. הרגע החזרת את המילה טפטוף ללקסיקון. שים לב, זה לא יצא משום מקום. לא, זה לא הלך משום מקום. והאמת שאני מתחבר לדברים, כי גם צריך לשקף לתושבי עוטף עזה ולכל תושבי מדינת ישראל, שמה שקורה בעזה ימשיך להיות, כל עוד אנחנו מכילים את הטפטוף הזה, או את המצב הקיים, וזה ימשיך לקח עוד עמוד שנים. גם יוסי יומי מחייב כולם, שהאלטרנטיבה היא או איזשהו מבצע נוסף. לא, לא. שנדמה לי שאף אחד רוצה להתקדם. לא, לא, לא הגישה הדבוסטנית הזו, אני לא מקבל. לא, אני לא הבנתי, אבל יש תגובה על בלון, יש תגובה על טיר, הרקטה יש. תגובה, הוא יסיים, מכובדי יסיים, אני אמשיך. אילן, תשלים. יש מונח שקוראים לו שקט תעשייתי, בהרבה מאוד גזרות, בשירות בתי הסוהר, בקרב, בדרום, בנגב, וברצועת... מה שיוסי מכנה, ההתמכרות לשקט. אוקיי. וברצועת עזה. עכשיו, לשקט תעשייתי יש מחיר. ראינו מה קרה מצוק איתן עד שומר החומות. מדינת ישראל באסטרטגיה אמרה, אני רוצה שקט תעשייתי מול רצועת עזה. היה שם תהליך התעצמות שכולנו ראינו את המחיר שלו, את המשמעות שלו בשומר החומות. אז אם מעכשיו והלאה, הדרג המדיני מחליט גם, תקרא לזה הסדרה, שקט תעשייתי, אז אנחנו ניפגש עם החמאס עוד 5, 6, 7 שנים, 3 שנים, שוב, בתהליך התעצמות ביכולות משודרגות יותר. בדיוק מה שקרה מול חיזבאללה. אגב, השקט התעשייתי הזה הביא את השאווישים בבתי הכלא להיות המפקדים של הכלא. ומה שקורה לאורך הרבה מאוד שנים, ואני הייתי בדיונים, שזה היה סיכום הדיון, בדרום הארץ, בקרב ערבי הנגב, בהרבה מאוד זירות, שאתה רוצה שקט תעשייתי, יש לזה מחיר שבסוף הוא מתפוצץ. לא צריך להיות איש מודיעין או חכם גדול כדי להגדיר את זה. זה עניין של אסטרטגיה מדינית. אני רוצה בזה, בקדנציה שלי, שקט תעשייתי, אחריי המבול, ומי שאחראי ישלם את המחיר. אורייט. זה לא מנהיגות, סליחה. לא, זה החלטה מנהיגותית. החלטה מנהיגותית, זאת החלטה. ההגדרה שלי מנהיגות זה משהו אחר. זו החלטה מאוד מאוד בעייתית, אבל זו החלטה שכן קיבלו מנהיגים, שהם רוצים לקנות שקט. אמרו, מדינת ישראל עכשיו בפריחה, כלכלית, לא מעניין אותנו עכשיו להתעסק בהתעצמות לא של חמאס ולא של חיזבאללה. אני טוען שיש לזה תג מחיר. והתג מחיר הזה הוא מאוד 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 כבד. ואם תיפתח חזית, או לא חזית, אלא אירוע רב זירתי של חמאס וחיזבאללה, אנחנו בבעיה מאוד מאוד גדולה. אבל שני הצדדים בשלב הזה לא ממהרים לאימות. גם חמאס עכשיו לא רוצה אימות. אבל אנחנו יודעים שלפעמים אנחנו נגררים לאימות. אנחנו לא רוצים, ואנחנו לפעמים גם לא יודעים לקרוא את הצד השני. לכן, כמו שאמר הרמטכ"ל מהיום הראשון, להיערך לאימות. יום אחרי שהסתיים המבצע, הרמטכ"ל אמר, תתכוננו לאימות. ולכן מהיום הראשון, כבר 4 חודשים, צה"ל מתכונן לאימות. האם האימות הזה יצא עכשיו לדרך? אני לא יודע, כי הדרג המדיני לא רוצה את זה. אוקיי, רבותיי, נודה לכם. אילן לוטן, יוסי יהושע, אלי סניור, רועי רובינשטיין וגם יוסף חדד.